שלום, הגעתם לפרק הראשון של מכוערוני. היום אנחנו נכין לכם דברים לא מעולם הזה. מכוערוני, שכמו שאתם יודעים אני אארח פה כל שבוע להקה אחרת. השבוע לא בא להקה, אני לא יודע, לא יסתדר. אז זהו, אנחנו רק נעשה קצת מפגש היכרות קטן ביני לבין הצופים. אוקיי, אז היום מה אנחנו נכין לכם? היום אנחנו נכין לכם סטייק אנטריקוט טרי, ממש מהמדיח כלים. תסתכלו. עכשיו אנחנו מכינים אותו. צריך לחכות 10 דקות. וואו, אני לא מאמין, זה סטייק אנטריקוט טרי. אני לא מאמין, איך ראיתי דבר כזה. אוקיי, צפו בנו בפרקים הבאים של מכוערוני. בפרק הבא התארחו אצלנו ראפר חמודי, הלהקה של ראפר חמודי. אם אתם מחפשים את הלהקה, תשמו ראפר חמודי ביוטיוב ותמצאו. נתראה בפרק הבא. ביי.